היי תמי, לשאלתך, מה צפוי לך בתחום הרומנטי? טוב, אז קודם כל אני מרגישה שמי שאת נמצאת איתו עכשיו הוא מאוד נכון לך לתקופה הזו, לשבועיים, 3 הקרובים. את צריכה להפיק ממנו המון לקח. זאת אומרת, זה לא שיקרה משהו יקרה לך משהו לא טוב ותצטרכי ללמוד מזה, אלא באמת צריכה לשים לב לקראת הגבר שיהיה לך, המיועד לך, שזה עדיין לא הוא, לשים לב מה קורה שם. אולי מה גורם לך להתנהגות מסוימת שאת לא אוהבת בעצמך, מה אצלו קורה. אני מרגישה שיהיה איזשהו פער מאוד גדול ביניכם, אבל שהוא לאט יגדל בשבועיים האלה, ב3 שבועות האלו. אני חושבת שאת הפער הזה את יוצרת כמובן יחד איתו, ואת צריכה לתפוס את עצמך כדי להבין מה גורם לך להתחיל להתרחק. והוא שיעור מאוד גדול שלך בעניין הזה. אמנם היו שיעורים יותר גדולים בעבר, אבל עכשיו הם לאט הגברים שמגיעים אלייך, הם לאט יותר עוצמתיים, יותר מתקרבים אלייך, עוד יותר ועוד יותר. לאט הם יותר טובים לך. זאת אומרת, אם את מרגישה עכשיו משהו שהוא נכון לך, אז תדעי לך שהמיועד לך הולך להיות הרבה יותר נכון לך. אז ככל שאתם הולכים, אני ממש רואה אתכם ככה מתרחקים לאט, ובדרך כלל זה קורה ככה במכה. אבל פה יש משהו מאוד מנומס ומאוד הגון ומאוד אני לא יודעת מה הוא עושה בחיים, אבל יש לו אופי קרייריסטי כזה. בדמיון שלי אני רואה בן אדם עם מזוודה, איש עסקים, בנוגע לקשר שלכם. זאת אומרת, הוא יודע לנהל אותו נכון, ופה את צריכה לבוא ובעצם ממש לנהל איתו עסק של מערכת יחסים. אז אם את טועה בדרך, אז לא נורא, תדעי שעדיף לך כמה שטוב לך עכשיו, את תביני יותר מאוחר שהוא הבן אדם שהרבה יותר טוב לך, הרבה יותר נכון לך. אז לאט סבלנות, ותשימי לב לכל פרט ופרט שאת מנסה לעשות כדי להיות תככנית, או שהוא מנסה, או למה את לא מסכימה, עם מה את מתעקשת. תשימי לב, פשוט תכתבי לעצמך, ותתחילי לעבוד על זה, לנקות את הדברים האלה. כדי שבאמת כשיגיע הגבר שלך, והוא בכל מקרה יגיע, את תוכלי לשמור עליו טוב, כשאת כבר נקייה מכל הפצעים שאת בעצם מנקה בעזרת הגברים שמגיעים עד שהוא יגיע. אז שיהיה בהצלחה, ביי.